הכנת הסבונים זה תענוג נורא גדול, אבל אחרי שמוזגים אותו לתבנית, הרבה אנשים שואלים אותי, סווד, איך מחתימים את הסבונים, איך חותכים אותם, ומה עושים איתם אחר כך? אז היום בסרטון הקצר, אספר לכם איך לחתוך, להחתים ואיך אה, להבשיל את הסבון. לצורך הדגמה, אשתמש בסבון שהכנתי לפני יומיים בלייב של הכנת סבון קפה במושב רמות. זה סבון שיוצאים אצלי מסדנאות של מתחילים. אז אנחנו צריכים אמ, משטח שעליו אנחנו נחתוך את הסבון, סכין, רחבה וחלקה בלי שיניים, כמו בסכין הזאת למשל, סכין לחם לא מתאימה כאן, אנחנו צריכים סכין רחבה, הנה, למשל זאתי, דקה כזאתי צרה, אמ, לא מתאימות שתי סכינים האלה. אז כאלה כלים אפשר לחתוך איתם. אם אתם יכולים להסתכל, אז זאת הגלית יותר, הסכינה הגלית, היא דקה יותר וחדה. היא יותר מתאימה, אבל לדעתי יותר מתאימה לסבונים בצבע אחד. הדבר הראשון שאני עושה, אני בודקת אם הסבון מוכן... לחילוץ מהתבנית, אני שמה כפפות בדרך כלל בחילוץ ובהחתמה ובחיתוך של סבונים, אני לא רוצה לגעת בסבון ולאשר עליו את טעויות הזוועות שלי, אני מושכת את התבנית ואני בודקת אם הסבון מתנתק מהתבנית בקלות. בדרך כלל סבון שכבר מוכן לחיתוך, כן, אתם רואים, הוא נפרד בקלות מהתבנית. אני ממושכת את התבנית וכמו גרב מורידה מהסבון. הסבון בבלוק אחד נופל, נופל מהתבנית וזה, תראו, הוא מוצק, הוא קצת רך, כן, בטקסטורה של פלסטלין הרקה, אבל הוא בהחלט מוצק. אם הסבון שלכם לא מוצק מספיק, אז פשוט תיתנו לו עוד יום-יומיים לחכות בתבנית. אני לוקחת קולפן ירקות כזה. ומורידה איתו את הפינות, כן, של החלק העליון של הסבון. הן בדרך כלל קצת מרוחות, והסבון כזה קצת פחות מסודר בחלקים האלה. אז בשביל לתת לסבון מראה מטופח, יותר נקרא לזה ככה, אני מורידה לו את הפינות העליונות, מהבלוק העליון. עכשיו אני לוקחת סרגל, ואני מודדת את ה... אורך של הסבון שלי. במקרה שזה של סבון מרובה, אני בודקת מה יותר נוח לי למדוד בסנטימטרים או באינצ'ים, לפעמים באינצ'ים זה מספרים עגולים, זה פשוט יותר קל. ואני מסמנת על הסבון מצד אחד ומצד השני, איפה אני רוצה לחתוך אותו אחר כך. לתבנית הזאת יוצא ל 2.3 או 2.2 מילימטר, רובי של כל חתיכת הסבון. אז בשני צדדים מנוגדים אני מסמנת את המקומות לחיתוך. אפשר בעצם בתבנית הזאת גם לחתוך את הסבון לארבע. נכון? לעשות כזה מין איקס באמצע ולחתוך לחתיכות צ'אביות כאלה גדולות. אבל אני מחליטה לחתוך אותן דקות יותר, ובלחיצה אחת חלקה עד הסוף אני חותכת את הסבון. ברגע שהסכין מגיע למטה, אני מסובבת את הסבון על הסכין. אני לא תולשת אותו הצידה, כי ככה אפשר פשוט לשבור את הסבון ולפורר את החלק העליון שלו. לפעמים זה יכול לקרות בסבונים. הנה עוד פעם, אני לוקחת את הסכין, אני שמה חלק אחד של סכין בסימון אחד, צד שני בסימון השני, ובלחיצה בלחץ שווה. בזווית של 90 מעלות לשולחן, אני חותך את הסבון. ואז אני מסובבת אותו על מנת לא למרוח אותו, את הסבון, ולא לשבור. והנה החתיכה השלישית. אם הסכין כמובן מתלכלכת, צריך לנקות אותה בין החיתוכים. ופה גם כאן אני עושה אותו דבר, אני לוחצת בצורה אחידה. על הידיד ועל החלק המרוחק יותר של הסכין מסובבת את הסבון על הסכין ותראו איזה חיתוך יפה יוצא הסבון לגמרי התמצק והוא ממש מרגיש טוב עכשיו אני לוקחת את הקולפן ומורידה את הפינות כי בזמן החיתוך לפעמים סבון קצת או נמרח או טיפה נשבר וככה עם הקולפן אני נותנת לו מראה מוגמר ומטופח וכזה לא שבור. לא חובה לעשות את זה כמובן, אבל אני כן אוהבת ככה לסיים את הסבונים שיראו טוב. אתם רואים איזה <laughs> ציור יפה יצא עם סבון קפה וסבון ללא קפה. אני עשיתי ומזגתי אם אתם רוצים. יש לינק ל... לייב, שתוך כדי הלייב הזה אני הכנתי את הסבון הזה. ממש מזיגה פשוטה, ותראו איזה סבון מקסים, מעניין יצא, ממש כמו טיגריס כזה, עם פסים חמודים כאלה. אז אני מורידה את הפינות, ועל הדרך כל מיני פירורים וחתיכות, ועכשיו אני רוצה להחתים את הסבון. יש כאלה חותכים לעוגיות, יש בצורה של הליש. ויש כאלה חותמות ממש לא חדות. אני טובלת את החותמת הזאת במיקה, ופשוט בלחיצה, כמו על הנייר, אני לוחצת על הסבון. מיקה נדבקת לסבון ויוצאת החתמה מאוד חמודה, לפי דעתי, וזה מוסיף לסבון. זה לא נכנס לתוך הסבון, זה רק חיצונית, יוצא מין חותמת כזאת זועבה. <laughs> תראו איזה חמוד, וזה ממש יפה. אפשר לקחת גם את החותך של עוגיות ולעשות איזו החתמה של עלה. לפי דעתי זה יכול להוסיף למראה של הסבון, רחיצה עדינה, כן, לא חזק מדי. ואתם רואים, אפשר אפילו לעשות שילוב של שני העלים, ואז זה יהיה עוד יותר מתוחכם אם אין לכם חותמת מסוימת שאתם רוצים, ואתם בכל זאת רוצים להחתים ולהוסיף לסבון. הנה אני עכשיו לוקחת את העלה שהוא גדול יותר וגם כן מחתימה בלחיצה, בלחיצה אחת את העלה הגדול ובלחיצה שנייה את העלה הקטן יותר. ועכשיו אני לוקחת את החותמת עם הלוגו שלי וגם אפשר לראות בלחיצה העדינה, כן, לא חזקה מדי, איזה סבון יוצא. <laughs> אני חושבת שזה די פשוט וזה עניין של ניסיון כמובן, שהחתמה של סבונים וחיתוך זה חלק מאומנות הסבון. ועכשיו אני שמה את הסבונים על הצד וככה במשך לפחות ארבעה שבועות אני אבש את הסבונים באזור מעוברר, לא באמבטיה ולא בתוך הארון. האוויר צריך לאבש את הסבון. הנה הסבון שלי, ככה הוא נראה, כזה נמר קפה. אם יש לכם עוד שאלות תשאלו, אותי בתגובות, תגובות. אז תודה רבה, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.